אמרנו בשבוע שעבר, מה יותר גדול, איזה מעלה יותר גדולה, גילוי עלייה או, או גילוי צדיקים שבדור הזה, אז רבותינו הקדושים אומרים שגילוי צדיקים שבדור הזה, יש לזה מעלה גדולה ביותר. וצריך לדעת שידוע שבבית ראשון היה נביאים, והנביאים היו מתנבאים כל מה שעומד לקרות. כל דבר שהיה עומד לקרות, הנביאים היו אומרים, עומד לקרות כך, עומד לקרות כך. הנביאים היו מתווים את הדרך של עם ישראל, איפה ילכו, מה ילכו, מה יעשו, מה לא יעשו, מה טוב ומה לא טוב. מתי שפסקו הנביאים מעם ישראל, והזמן עבר, בזמן בית שני, היה כבר חכמים, צדיקים, החרש, המסגר, התנאים, האמוראים, אז היה יותר גילוי אליהו הנביא. אז הם היו זוכים לגילוי אליהו הנביא, שאליהו הנביא היה מתגלה לצדיקים. ומתי שאליהו הנביא היה מתגלה לצדיקים, אליהו הנביא היה מדריך אותם איך ללכת ומה לעשות, ואיך לפסוק את ההלכה, ואיך ללכת בדרך שהם היו הולכים בה. כמו שידוע הסיפור על מרן הבית יוסף, שהיה בא מגיד ומלמד אותו תורה, המגיד היה בא מהשמיים, מלמד את מרן הבית יוסף תורה, ורואים בכמה הקדמות של ספרים שלאו דווקא אם אדם זוכה לגילוי אליהו הוא זוכה להשגות התורה, אלא גם אם הוא זוכה לנצוץ של גילוי אליהו, לא רק גילוי אליהו ממש, אלא נצוץ של גילוי אליהו. כבר יש לאדם סייעתא דשמיא גדולה להצליח הצלחה גדולה בכל המעשים שלו. נצוץ של גילוי אליהו זה דבר שהוא פלא גדול. שיש לאדם נצוץ של גילוי אליהו, כבר האדם יכול לזכות להשגות גדולות ולהשיג השגות גדולות ביותר. לקבר של רבי חיים פינטו הקטן בקזבלנקה כתוב שמדי פעם היה מתנוצץ בו אורו של אליהו הנביא היה מתנוצץ בו אורו של אליהו הנביא כתוב בהקדמה לספר זיקוקין דנורי, דנורה שהוא כותב בהקדמה שהוא מבקש מהקדוש ברוך הוא שיתנוצץ בו מדי פעם נצוץ של אליהו הנביא מתי שמתנוצץ באדם נצוץ של אליהו הנביא יש לאדם כוח זה כמו ברק כמו אונייה שנמצאת בלב ים ויש את המגדלור, מדי פעם המגדלור מסתובב ומאיר. אז גם אם יש חושך גדול, אבל מדי פעם יש לך את המגדלור שאתה לא מאבד את הכיוון. נצוץ של אליהו הנביא. יש לך את המגדלור שמאיר לך את הדרך איפה ללכת ואיפה לא ללכת, מה לעשות ומה לא לעשות. וזה המגדלור שמדי פעם מאיר לארץ ולדרים מה טוב לעשות ומה לא לעשות, ואיך לעשות ומה כדאי לעשות ומה לא טוב לעשות. זה המגדלור שיש לאדם.